מה קורה אנשים? כאן דרדי מ-SKD. היום אני אשחק אני במיד ליין. אבי סגור את הדלת. כמו שאתם מבינים אני פה עם סלייפר קנן. אני משחק אני במיד. ולפני שאני אלך אני אעשה את הפאסיב שלי. יש לנו דרייבן בבוט וכנראה עם פיורה. כנראה לא בטוח. לא, 3 טופ. אוי די. או פאקינג זה. למה? מה אני עשיתי? למה עשית פינגים עליי? כי הם פרימד, זה לך בוט פשוט. למה פינגים עליי? מה עשיתי? אתה הלכת טופ. טוב, נו. קיביני... קוסמן, תמות, בסדר? סקור את זה. סקור את זה. לא, רק זה לא סקור את זה. אשמתי שאתה עשית אינסטלוק. אני לא עשיתי אינסטלוק. אתה כתבת טופ ועשית אינסטלוק. לא, זה לא היה ככה, אני רשמתי טופ, ואף אחד לא רשם טופ, ואז עשיתי אינסטלוק, ואז פתאום אמרו פרימייט טופ. אז כן, אני נדפקתי בתור סאב קנן, וזה מה יש. ואני הולך סאב קנן רק כדי לא לעשות ריינג' לכל הקבוצה שלנו. בינתיים משעמם. כמה מינים הגיעו. למה יש ג'אנגל? לנו אין. פייתי שיש ג'אנגל זה יותר טוב, אבל לא תמיד יש את הקבוצות הכי טובות. הנה נידלי במיד. בקבוצות שלהם זה קזיקס בג'אנגל ורוס אדי קרי. נידלי במיד. טימו טופ ביחד עם זה נראה, וביחד עם קזיקס. לא טימו בבוט. כן, מוזר. למה? טוב, דאבל פוקס גם לנו, אכפת לי. מקווה שאהבתם את הסרטון האחרון שלנו, זה היה אולטרה רפיד פייר. אתם רוצים עוד כזה תגידו, אנחנו בכיף נעשה את זה. כן, כל כך מוקדם ברמה 2, וזה לא ציפיתי. אבל אני פשוט יכול ללכת מזה. וסורי בסרטון הזה על יוזלס פארם, כי דרייבן ממש הורס לי את זה. אתה לא אמור לעשות פארם, אתה סאפ. אני לא משחק סאפ. אני בבוט. אני עוזר לו. אבל אין לי ממש מידליין טובה, בגלל ה-Q שלה. שאם אתה הורג איתו פארם, אז זה מעלה לך מנה. כמו שראיתם עכשיו, זה לא הוריד לי. דרייבן שלנו... דרייבן שלנו מקבל פול פוקים. אין לו דמג' בשיט. אבל אני נגד נידלי. בינתיים הולך טוב. יש לי את הסטן, אז אני מחפש לעשות עליה קצת פוק. זאת קומבו של Q, הנה ה-Q וה-W. אוקיי, אני צריך לעשות פלאש. האגנייט אני לא חושב שהוא יהרוג אותי. יצאתי מזה בחיים, עם פלאש אבל. כי רמוס עושה בייביסיט למיד. הוא כבר בא לגנק? פעמיים. פעמיים? כן. זה לא הכי כיף שעושים לך בייביסיט, אבל אין לי הרבה מה לעשות. אוקיי, הנה נעליים. ועוד 6 שיקויים, כי אני נגד נידלי ורמוס אוהב לבוא לגנקים. אבל זהו, טופ נראה בסדר. כל הליינים נראים בסדר. נידלי רמה מעליי בגלל שהייתי צריך ללכת בי. לא היה לי הרבה מה לעשות נגד זה, אבל משהו מוזר שהיא לא דופקת עליי הרבה פוק. שמנידלי הייתי מצפה ליותר.
עכשיו נפגעתי מזה. בשביל שיהיה טרייד שווה אני אחזיר לפוק. אם היית... דרבן שלנו יחסית מפגר. דרבן חזר בי. הגנייט ייקח אותה, וזה הפרסט בלאד. זה הפרסט מעולה. אבל רמוס לקחתי אחרי זה, כי הוא כמובן יעשה בייביסיט למיד. כל שנייה בא, אבל אין לי הרבה מה לעשות נגד זה. לפחות לקחתי קיל, ונידלי לא קיבלה קיל. ואפילו לא אסיסט. אני אקנה... דספייר, אולי רבדונס. נראה לי נלך לרבדונס ראשון פשוט. דרבן פאקינג עושה. טוב. לנידלי עוד אין לה אולט. וגם לי אין, אבל אני קרוב לזה. דרייבן לא דופק עליהם בכלל טוקים. קיום, כלום. אני היחיד שעושה את זה, ב-early אין לי אחר בדמג'. כאילו יש לי, אבל... במיוחד שאתה משחק בבוטליין. נכון. אבל נידלי עכשיו עלתה לרמה 6. לא הכי משמח אותי, אבל כולם עולים רמה 6 מתישהו. אבל פשוט מפחד מרמוס שיבוא לגנקים, אז בגלל זה אני לא פורץ על החזק, אולי אני אעשה פוקים לפעמים כמו עכשיו. כן, יש לי אולט. מה? יש להם הילים? הנה יש. תראו, אוקיי. הייתי משאיר. לא, טוב. אני אעשה לנידלי עוד קצת פוק, ואז אם אני אפגע בהכל, אז כאן יש סיכוי טוב שפעם הבאה יש לי סטן, אני אצא עליהם טיברס. אבל בינתיים אני רק עושה פארם. נידלי לא בפוזישן טוב, אז אני יכול לעשות לה פוק כזה. לא פגעתי עם ה-W, אבל הכל בסדר. באמא שלך רמוס, די. הייתי כל כך קרוב להרוג את שניהם. תסתכל את ה-HP של רמוס. יפה. עזבו לי את הליין. רמוס, סטאפ, בייבי. אתה מבקש ממנו כאילו? כן, כי זה כבר מעצבן. זה הגנק הרביעי שהוא כבר בא, אחי. שאני לא מדבר על גנק 1 או 2. 4. אני לא חזרתי עדיין בי מתחילת המשחק. לא הכי טוב לי. עכשיו אני אעשה בי. רגע, ברגע שלא הוא לפחות שאני צריך להגן על עצמי עכשיו. ולדיוזלס. ונידלי חושב שאני משתמש בהאקים. אני לא. למה? אני חושבת שאתה משתמש ב... כי אני מנצח אותה בליין ואז זה כאילו התירוץ של למה רמוס בא כל הזמן. זה לא. אני לא על האקים. איזה אישה עצובה. אני כולה עושה לך פוק ומה את מתבחיינת שאני אעשה האקים. מה? למה? אוקיי. רציתי להגיד שב-75 סאבסקרייבר אנחנו עושים גיבוי של 1200 RB. אם אתם מעוניינים תעשו סאבסקרייב,
ויהיה לכם סיכוי לנצח בגיבווי. ואם אתם אוהבים את הסרטונים, בכל מקרה תעשו סאבסקרייב ולייק, ותגיבו איזה צ'מפיונים אתם רוצים לראות. איזה ליינים אתם רוצים לראות שלנו? אאוץ'. טימו. כאילו, עוד גינק. ולקחת אותה. כן, אני פשוט עושה טיפה פוק, ואז הוא בא משום מקום. ואני מת לעשות לו טאוור דייב, אבל אני לא. לא מבין מה זה היה. טוב, הוא התחיה. טוב, אני נראה לי אתחיל לעשות רומס לבוט. עוד מעט שיהיה את האולט. כבר הרבה דמג'. אני פשוט הולך לשחק אגרסיבי כי נמאס לי לשחק, כי לא, רמוס במילא בא לגנקים. זה לא חכם אבל לשחק אגרסיבי ברגע שאתה יודע שהוא בא לגנקים. כן, עכשיו הוא בטופ, אז זה בסדר. או, יש לך דמג' עצבני. אני יודע שיש לי דמג' חזק. ואיפשהו פשוט הגיעו 200 פטריות של טימו ונכנסו אותנו לסופרלור. טוב, אני נראה לי אבוא לבוט עכשיו. בכיף, אתה יכול לעשות פה דאבל. רק שאני לא נכנסתי באיזה 200 פטריות של טימו. או פאק. כן, אל תבוא לבוט. רק תגן. אני יכול גם לקחת את ורוס. בקש לך. רק יש לו דמג' בקיו. זה טימו פה. כן, באמת יש לו קצת דמג'. אבל... כמה לא הייתם כבר שהלכתם אחורה? מה? כמה לא הייתם כבר שהלכתם אחורה ככה? הייתי ממש לא. טוב, נידלי חזרה למיד, אז אני... פשוט טימו עשה איזה 200 פטריות במקום אחד ויצא עלינו. משחק בינתיים הולך בסדר. אני רוצה לעשות רומינג לבוט בשביל שרמוס לא יוכל להרוג אותי שם. הוא יוכל, אבל אני לא חושב שהוא יצפה לזה. גרוסמן? וואי, איזה פייל. שמתי את האולט על האוויר בטעות. אני בא. אני מת אחי. סורי. לא, אתה לא מת, אם אתה דפוק הייתי מגיע אליך. שים אולט. תהרגו אותם לפחות. אבל אני איזה מנסה. פייל שלי, וואי. אני מה זה מצטער על זה, נלחץ לי על זה בזמן הלא נכון. אין לי מה. גרייבן מת אבל? איזה... טוב, אני עשיתי, זה היה בגללי קצת.
רק תבל את נידלי. נידלי די חלשה, אין לה כלים. יש לה אחד. רמוס חזק. רמוס. כן, לעשות פוקוס. לא, אני לא עושה רק פוקוס רמוס, רק לקחתי לו. אל תעשה לה פוקוס, אבל אתה עדיין צריך כאילו להיזהר ממנו. הם כאילו בוא נפולי. כן, אבל הם באו אליי שלושה, לא היה לי מה לעשות. אז כבר לקחתי מי שהיה יחסית בלואו. איזה טעות שהיא קופצת ככה? אחי, ראית את הדמג'? כן, איזה טעות שהיא קופצת ככה, זה נתן לך פרי פוק. טינדרמיר, אין פינגים, אין כלום. יש כזה דבר, אחי. יש אצלנו אסס. אחלה HP של וארוס דפוק, כמה לואו זה. כן, הוא לא? ממש לואו. מעולה. הוא לא יחזור ללנד שלנו. או פאק. למה יש לך טלפורט? כי לא החלטתי אם ללכת לה. נכון, היית אמור ללכת טופ. אבל אחלה כן. קיל. תודה. אסס במיד. גם אסס אצלנו, של וארוס. וארוס כבר מזמן לא בליין שלו. הוא היה במיד, אבל אז... כן, היה במיד, זה הפעם היחידה שהוא היה במיד אבל. לא, הוא היה עוד פעם אחת אם אני לא טועה. לא. הנה הוא חזר לליין. אחי, אני מוריד אותה לחתיכם ב-QE. איזה בן אדם סתום, אבל הוא רואה שאסס, הוא רואה אותו עושה טלפורט, לא טלפורט, מגיע. אז למה הוא נכנס ללוקל? טוב, אני מפחדת מרמוס רצח, כאילו. עד שאני לא רואה אותו באחד הליינים אני לא עושה כלום. חוץ מלשים אולט על נידלי ולהרוג אותה. וכמובן שהוא יהיה פה שנייה אחרי שאני הורג אותה. כמובן, כאילו אין מצב שלא, זה פשוט אסור לו. זה חוק הרמוס, אסור. אאוץ'. אבל אני הורג אותה בקומבו אחד של אולט QE, QW. כן, פאק. כאילו, רציתי רמוס. גם אותו אני לוקח. אבל... אני רוצה להגיד לטופ... אס. יש מצב אתה שם טלפורט למיד? אין לי טלפורט, אני אבוא לשם. יש לה כבר דמג' כי אני יחסית לואו. לא. חצי HP יספיק לך בשביל להגן. רק אל תיפגע מקיואים. כי אתה יודע, קיואים זה true damage. אני אקח אותה כבר על הדרך. כן. אני יודע. שיט, ניסיתי. בוא ניקח את הטאור אחי, אתה יכול. לא יודע, רמוס כזה. אל תדאג, אני אגן עליך. ילדה קטנה עם דובי תגן עליך. איזה כיף. יש לי גם אולט אז. איזה דאגת? קיביני אותך. קצת. שיט! אחי, הנה, אתה רואה איזה מעצבן זה? איזה זבל. כל פעם. קיבלתי על זה אסיס. יופי. אחי, כל פעם שאני הורג מישהו, הוא בא. הוא כאילו שם, הוא מסתכל על זה, הוא מחכה לזה.
והטופ לא אמרו אסס, ייי! איך כל פעם אנחנו נתקדם לקבוצה של יוזסים? כן, אבל אני 6-5, הייתי אמור להיות 6-4, אבל בגלל שטופ לא אוהב להגיד אסס, לא בא לו היום. 6-5, עשה כבר W. שלום. תעזור, שים אולט. אין לי אולט. וואו, מה זה הדמג' הזה, איזה פד הביאו לו, כאילו. לקזיקס. שיט, עשיתי טריפל. קרטוס לא, לא קרטוס. הוא מת, נכון? הרגנו אותו, יופי. מי? זה החבר שלך, נידלי? רמוס. רמוס. אני הולך לעשות להרוג את טימו בבוט. אם הוא עדיין פה. אאוץ', פטריה. אבל אני לא מורידה Oh, fuck. וואו. תהיה, לא פוצצת. ריוט אם גיימס אתה just יודע. went live. בוא נראה אם זה EU או NA. חמש, שתיים, אני נהנה מהתוצאה. למה הוא לוקח את הקיל אבל? שיט, אני בא. אתה לוקח את כולם. פיור הולך היי, ל... לקח. קיבינימט. זהו, פטריות, קיבינימט איתכם. לא, זה NA. שם LCS של אמריקה. אם בא לך לראות עוד מעט. בוא נראה. אפשר לקנות זוניה? בואנה, הוא עושה אולטים הכי יפים. ממש יפים. כן? הוא יוזלס, אבל האולטים שלו מדהים. הוא יוסלס? אם הוא האולטים יוזלס שלו... ברמות. אם האולטים שלו יפים הוא לא יוסלס. הוא פשוט לא השחקן הכי לא, טוב. הוא לא יודע לשחק. דון בכללי, הוא פשוט לא יודע לשחק. נשת. אני בא לבוט, עוד אין לי אולט אבל. אתה רואה איזה רמוס מעצבן זה? פשוט כאילו... הוא תמיד יהיה שם. היי! למה לקחת אותו אבל? למה שאני לא אקח אותו? כי זה הקיל שלי. כן, מה אתה לא תדבר? יודע, סתם שמתי קיואים ו-W'ים עד שהוא מת. עכשיו יש לי זונס. זה לא יקרה יותר. זה היה בערך קוואדרה קיל, כי עשיתי דאבל קיל מקודם ועוד דאבל קיל עכשיו. ייי. כן, אני אתן את טיברס למות פה. בשביל שהוא יחזור לקול דאון. די, תדוז, די. הוא הביא לי קצת פארם, אז הכל טוב. איך פארם? הוא לא נגע בפארם. הוא נגע בפארם. בסוף הביא לי אחד. אבל אני מקווה שאתם נהנים עד עכשיו. אני פתאום 10-5 אני. לא יודע איך מאיפה זה בא, אבל אני לא אתנגד. מה4 קילים שעשיתי הרגע. אבל אם אתם נהנים תעשו לייק, סאבסקרייב ותגיבו איזה צ'מפיונים אתם רוצים לראות בהמשך. אם אתם רוצים לשחק איתנו בכיף, תוסיפו אותנו באין גיים ניים. השמות שלנו זה פה. מה? אתה עומד לקחת אותו? וואו, איזה פייל היה לי הרגע. הוא הולך לפה? כן. היי אחי. אני הולך לקחת אותו. לא, וואו, אני רחוק ברמות, חשבתי אני טינדרמר. גם לי זה קורה. לא, כי אמרתי אני הולך לקחת אותו והייתי רחוק. יופי, תודה. כן, יש לי, סתם לא. לא לקחתי, נורא. הייתי פאקינג סאפ. סאפ שמנסה לקחת פארם בכוח. לא, אבל דרייבן כל שנייה הפריע לי. אתה אומר שאני צריך אולט בשביל לקחת את נידלי? לא נראה לי. לא, אני גם לקח אותם לאולט.
לא, אבל כן, סתם אתה... משתקף. איזה... איך זה לא פגע בה? זה לא פגע בה, אני ראיתי את זה, זה לא פגע בה. אני בא. טינדרמיר, מה אתה עושה? כן, לפעמים יש לי פיילים עם האולט, וזה לא קורה הרבה, והמשחק הזה פשוט יש לי הרבה פיילים בו, אז אל תתייחסו, בבקשה. אני מתייחס לזה אבל. תשתוק, אתה לא קשור, אף אחד לא רוצה לשמוע את הדעה שלך. אני מצטער. תגנוב לו את זה, תגנוב לו את זה. תסתכל, אני יודע. עכשיו. איזה באסה לו. הוא עושה לך סמיילי מחייך. אני יודע, זה טיפה מטריד. הייתי חייב. בואו, למיד. חמיד, שיט. תיגעו לי במיד. אני באה עוד 10 שניות, יש לי אולט. אבל... כמה הם שם? הם 3. עכשיו בלי פיילים, יונתן, בלי פיילים. לא, אבל טינדרמיר חולה נפש. זה דווקא טוב. טוב? הגיע לו. טוב, לקחתי אחד מהם. בוא נמשיך אבל. כן. תקדימית. אמרת שאין עדיין. זה פגע בך קיו? כן. זה קיו. זה קיו של נידלי, תמיד יהיה לזה דמג'. לא תמיד. ראיתי משחק אחד שלא על הדמד בשיט. אז זה נדיר, אז היא הביאה פד של 0-10. אחי, הם רודפים אחרי הטיברס שלי. באמת. היי. פאק. מה, איזה פייל עשית הפעם? זה לא היה פייל כל כך. כל כך הרבה. גו! מה? איזה... וואי, היא לקחה אותו, אלוהים. תסתכלו את כל הפעם. עשיתי ריקל תסתכל עליי, פה, זה שנייה. היה הפייל שלי. תסתכל עליי. כל פעם... לך למיד, לכיוון המיד. ראית את זה? קצת רודפים אחי, טינדרמיר אחי. זה בסדר, קטנה. טינדרמיר. מי הוא כבר? וואי, המשחק הזה כבר חצי שעה? הזמן עובר מהר שנהנים. אני לא נהנה, סתם. אני כן. אבל אף בוא אחד לא נפרוץ מעניין. איפשהו. הם לוקחים דרייק, רק שתדע, תנסה לגנוב את זה. הם לוקחים דרייק? כן, נראה לי. אם לא, אנחנו ניקח. בוא נבדוק ככה. אין לי מושג. בעצם זה לא בודק. כבר לקחו. מה? כן, הם לקחו דרייק. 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 הנה. Drop the bass. Drop the Drake. Drop the Drake. Yeah. Shut the fuck up, אביה. אוקיי. טוב, אתה בא להבין? אנחנו צריכים את האולט שלך. ביחד עם האולט שלי. אני יודע. יש מצב אנחנו לוקחים אותם עם האולט שלי? זוז קסמן. היי, הוא עשה אולט. מה, סלואו? Drop the bass. אם באים אלינו על הטאור, כן, שים אולט ואני שם אולט וזהו, מתאים. וואי, איזה אולט יפה אני יכולה לעשות. אם הם יעמדו אותו כל כך צמוד. כן, מה זה הלאג הזה? אני לא צריכה ללכת ראשון. אאו! כמובן, טימו. זה לא פגע בי. אני דופק בי זה כן. אני דופק בי בגלל זה. I don't care. לא. למה טינדרמר? למה אתה נוב? למה? תסתכל. מה זה היה? עשיתי אאוטי. הארט לידי אפילו.
הוא הגיע פשוט עם פול חיים והרגתי אותו. והייתי עם קו, לטימו. דרופ. תן לי כבר לעשות פלאש! כמה זמן... מה, הוא מקצה C? אל תשים עוד. עכשיו שים, לא משנה. חייז. פטריה. מה? כתבו לך נינג'ה סוואג. קחו את הטאור הזה של המיד. אני מעדיף שלא, אבל בכיף. אני צריך את הגולד, אבל אני כבר אבוא גם. מסמנים אותי על מי הם עושים פוקוס? או, יש לי דיימג'. לא. בואנה. אאוט. שלי. ביני מה אתכם, אבל למה לעשות כעס? זה לא הכעס. בזכותי תפסתי את אחי, הסטן שלי. אני רדפתי לך חצי שעה. אז אני מצטער, ועשיתי פייל פלאש. סתם, זה לא היה כעס. זה לא היה אחי, כעס ניסיתי אישי. לעשות פלאש מפה לפה, ואז לתפוס אותו בסטן וזה לא עבד, ומזל שזה לא עבד. יש פה פטריה. כן, אז אל תדרוך עליה. אוקיי. גם איפה שאני הרגע עמדתי יש פטריה. דרכת עליה. פשוט דרכת עליה, נכון? כן. לא זאתי. היה פה במעבר שהרגע עברתי בו אחד. שלי. כן, שירה נתקלה בפטריה הזאת. המצב טורטים אותו דבר, אתה שם לב? מה? המצב טורטים אותו דבר. לא, בעצם לא. לא, אנחנו במצב יותר טוב. נכון. היי, נידלי, קאם. בזבוז אולט. פשוט בזבוז אולט. בזבזת אולט? כן. למה אתה כל כך יוסטס על זה? לקחתי אותה, מה אכפת לי? כאילו בעצם כן אכפת לי, אבל לא משנה. הסיבה היחידה למה אתה לוקח טוב הפעם כי לא משתמש בסקילים. או פאק מי לה. אתה לקח גם אותו? לא. כן. כן. אגנייט. אולט לא משמעי. עכשיו יש לי זוניאז וזה לא יכול לקרות יותר. שיט, גם לי הזנס. למה אביה? למה? טוב, נראה לי איך על הרעיון. במלא פיור, זה מתאים. במלא נראה לי פיור, זה מתאים. 15-8, תוצאה סבבה. כמה אתה? אני 7-4. אנחנו חייבים לפרוץ אחי. אולי ניקח ברון. איך זה? לפרוץ קשור. כאילו, זה כן, אבל אתה יודע. ניקח ברון, ננצח בטים פייט בקלות. נפרוץ. למי אנחנו מנצחים בטים פייט? כן, ננצחים בטים פייט בלי טים פייט. עכשיו זה לא הגיוני.
זה עכשיו הגיוני. אנחנו נעשה ברון ישר אחרי זה. טוב. כן, פה. צריך את הסטן, צריך את הסטן. עכשיו אתה נזכר לבוא עם מול זוניה, זוניה אז. שמתי כבר, עשו עליי פוקוס. לא, עשו עליי פוקוס דבר ראשון, ולמה לא שמת אולט יותר מוקדם? כי הרגע הוא חזר לי. ברגע שהוא חזר לי ישר שמתי אולט, וחוץ מזה, ניסיתי להציל אותך, וחוץ מזה, עשו עליי פוקוס. אתה תראה קזיקס ורמוס, זה... לא, רק קזיקס. אז קזיק קזיק הרגתי פשוט יש לו בשנייה, דמג'. בגלל ששמתי עליו סטן והכל. בגלל ששמתי זוניה, זה צריך להרוג אותי. בסדר, אתה תגיד מפגר. טוב, הפסדנו כן, טאור, זה לא טוב. אבל זה הפעיל הראשון שלי המשחק. מה? של האולט. זה הפעיל הראשון שלי המשחק של האולט. כן, אבל הפיילים של לימו לא, זה לא... לא הפסדנו משנה את טיפייט זה. בגללו. אתה מבין מה אני אומר? זה לא בגללי, זה בגלל שזה שאני מתאבד. כן, בגלל כמה שטייגרס. מהשחקנים שלנו התאבדו לגמרי. בוא לברון, אל תעשה ג'אנגל. אל תעשה ג'אנגל אומרים לך, בוא לברון. אני בא. או לפני שתגיע לברון אני אעשה את זה. לא בעצם לא. אבל תראה, אני באמת אעשה ברון. וואו, לקח לי מלא זמן לעשות את זה. או פאקי. קומון, הייתי לוקח אותו. או פאק. מה הוא פאק? הדמג' שלי בשבילך? כן. תעשה את זה אני לא פוטבוט. ראיתי את החיים. לא ראיתי את החיים. זה היה המצב. גם אני לא. הכל מצולם אחי, הכל מצולם. אתה מפחד ממנו. רק אל תיפגע מקיו ואני בא עכשיו אחי. זו הבעיה שלי. אני יכול להתפגע ממנו. לי קיו שניים, לוקח אותה. פשוט תהיה קרוב אליה, זה הכל בסדר. קומון. לא יכולתי לשים W. בוא'נה, אבל אני הורדתי לחץ לך עם קיו, אחי. כן אחי, היא הביאה לי פד. היא 2.15. 40 שניות. המשחק הזה כבר יותר מדי ארוך אחי, 38 דקות. כאילו, ועוד לא לקחנו איניביטור. כן, אני יודע. בוא כאילו, למיד. טכנית אני יכול לגמור את זה, אחי, יכולנו לגמור את זה מזמן. לא, אז למה אנחנו לא עושים את זה? כי אנחנו לא מנסים. הקבוצה שאני לא מנסה, אחי. מתעסקים פה בקילס. אבל עכשיו, נפרוץ איפשהו. טוב, צריך ללכת לא, לעזור אותי אני אלך. נמר. כן. בגלל זה אנחנו לא מנסים. כל שניה מנסים לפרוץ, פשוט לא עובד. או! פאק. זה היה פלאש טיברס אחי, זה פשוט כאילו, אין מה לעשות. אתה מת. בסדר. זה מוות בטוח פלאש טיברס. לא, אני פייל, אני אוהב לפייל. איך אחורה? תן אאוץ'. למיניונס לעבור בפטריה שהוא שם. כמובן שדרייבן ברור, ייכנס בפטריה. רייבן יעבור בפטריה? וואו, הוא לא עבר. חשבתי שזה הרבה יותר קרוב. לא אבי, מה אתה עושה? שים אולט. שמתי. לא אלוהים שמת. ששמתי. הם הורידו אותי כל כך מהר אחי לפני ששמתי זונה. אבל אתה בא לעזור לה כאילו? אתה דפוק? לא חשבתי שהיא תיכנס ככה, אני אגיד לך את האמת. אחי, עשה פה דאבל בשנייה. אז בוא נפרוץ. אבל איפה אתה היית שמטתי?
אני הלכתי שנייה, כאילו, עשית אני וולף? עמדתי פה אחי, ואתה נכנסת לשם, וכבר הורידו אותך כל כך רגע. מהר, כמו שאמרת. כן, אבל עשית וולף כאילו? לא, לא עשיתי וולף. אני רוצה לראות אחרי זה בסרטון. תראה, אני כמעט בטוח שלא עשיתי וולף, אם כן אז אני לא זוכר את זה. אז בקיצור אתה אומר שיש לך בעיות זיכרון. לא, זה פשוט אומר שאני לא בטוח. פשוט לא בא למה לי לא שמת לבזבז עליו עליו, עכשיו? פשוט לא בא לי לבזבז למה? עליו הגנה, אתה מבין? שים ווארד, שים ווארד. ראית איך עשיתי את זה? וואי זה. אלוהים. זה היה טוב. אתה יודע שעשיתי את זה, זה יפה. כן. אוקיי, אני פשוט עושה ריק על פה כי אני מפחד מפטריה של טימו. הגיוני. אחי, מה שעשיתי זה שמתי ווארד, שמתי אולט, ואז זוניאז, ונתתי לך לבוא. איזה עלוב. יש להם הרבה אופה. AP? יש להם נידני... לא. נידלי טימו. וזהו. נראה לי. כן. אני אקנה עכשיו. אולי אני אקנה... לא. GA אני אקנה. או, גם אני. הסיבה למה אני קונה גארדיאן אנג'ל בסרטונים האחרונים יותר, כי שיש לך, כשאתה עושה את הקרי ושיש לך הרבה קילים, אז אתה צריך, אז יעשו עליך פוקוס, ואם יעשו עליך פוקוס אתה צריך שיהיה לך גארדיאן אנג'ל. אותו דבר עם אביה. באמת. כמה AP יש לך? 598. לי יש כלום. לי יש 427. אחי, 400 זה לא כלום, רק שתדע. זה לא הרבה. זה לי הרבה יותר. אני שם את זה לברון. בוא ניקח את הברון. אוקיי. שים וורד פה אם יש לך. נתתי. אופה. יופי, לקחתי את זה. לקחתי גם אותו. פשוט לעשות בי. לא אחי, אנחנו יכולים לעשות קלינאפ פה. לא, נעשה בי. אבל יש לי גם לא, מספיק כסף ל-GA. אתה לא צריך לעשות בי. אתה צריך לעשות בי. לא היה לי מנה ואני למה רציתי אתה לקנות את ה-GA שלי. אבל אתם צריכים לפרוץ, אחי. הם יפרצו. רק הם. לצינדרמיר יש אולט. הוא פשוט הורג אותו על טאוור. אני כל כך מהיר. מה? למה? איזה פייל של בן אדם. אתה ראית את זה הרגע? לא הסתכלתי. הוא עשה פלאש לתוך הקיר. כאילו, אבל... וזה עלה לו בחיים שלו. אני לוקח את הפעם בטופ ופורט. תיזהר. אתה גרידי, אחי. בסדר, אני אהבתי אותה. עכשיו אני יכול לפרוץ. עכשיו אני יכול למות. כאילו, לא בא לה לעזור לה? סיסמי, המטומטמת. No help. אחי, למה היא לא עוזרת? מי? Yeah. You and me. We are fed. איך אפשר להשם? ממני? כן. עכשיו יותר טוב. איזה? עכשיו יותר טוב, עכשיו יותר טוב.
אבל או, זה מעצבן פאקינג. שהיא לא עזרה לי. כאילו נראה לך הוא יבוא. אם אני זה אכנס גם. כאן יכול לעשות אתה את זה. יודע מה הבעיה? אנחנו נתחיל בטים פייטים ואז לא פורצים. זה מה אנחנו עוד לא ניצחנו. למה? את נותנת להם אפשרות לקבל את הקיל, אבל. למה? דופקת את איזונה שלי בסופר לואו ואין אף אחד שיבוא לעזור לה. עכשיו אין לי ג'יי. מעצבן. או הקדיט פאק. הזה לא שדרג את האולט. מה הוא שדרג? כי פשוט שמתי אולט, קיבלתי דאבל קיל. איזה כסר מסריח. אחי, פשוט בגלל זה הם לא ברחו. קזיקס היה פשוט קופץ. למה שמת אולט? אנחנו מנצחים. לא בטוח, זה באמת היה בזבוז אולט עכשיו. כן, אבל עשיתי את זה כמה פעמים במשחק. עוד מעט תגיד שזה בזבוז קיל. לא, זה לא היה בזבוז קיל, זה היה קיל. אבל אפילו עשי ניצחנו עכשיו. זה מה שאמרתי. לא, זה לא היה בטוח, אחי. הנה. לא, זה נידלי, אז ניצחנו. טוב, זה נראה כאילו זה יהיה המשחק. אז 75 סאבסקרייב, אנחנו עושים גיבווי. שנייה, אם בוא נהניתם, ניקח תעשו לייק קודם. וסאבסקרייב. ותגיבו מה אהבתם. אני דרדיל, וזה היה אני במיד, סלייפר בבוט בתור סאפ קנן, לא יודעים למה, אבל זה מה יש. אז לילה טוב. להפסיק? איזה ילד אפס אתה. לא, זה עדיין המשיך, טוב, אני אחתוך את זה בעריכה. איפס. לחץ.